טוב, לא, זה מסריט. מה יש לכם לסכם את הטיסה, בבקשה? רגע, תכף נעבור אליך. שושנה, מה יש לך לסכם את הטיסה? כן. כן. סדרי את הפוני. ברוך השם, תודה לאל. דור פוזישן, דלתות למצב אוטומטי, בדיקה חוזרת, דיווח. כן, שמוליק, אתה? אני אגיד לך את האמת. נהניתי מהמשפחה. כן. שהיא הייתה מאוחדת. כן. אבל האוכל היה על הפנים. שמה? תחת בכל ביקורת. אנשים נפלו. שלום רב וערב טוב, גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים, ארקיע חברי תעופה ישראלים, קברניט גידי בן-ארצי והצוות, אני יושב פה. בטיסת בואינג 757-300 נמל תעופה בן גוריון תל אביב. משך הטיסה 35 דקות, שמיטרי דותן, אני מנהלת הבטיחות והשירות. אלי, מה יש לכם לסכם? כן. רבותיי, עומדים להקריא בפניכם סרט העוסק בהוראות בטיחות טיסה במטוס זה. אנא הפנו את מלוא תשומת לבכם לסרט. טיסתנו היא טיסה ללא אישור. אנא גבו כעת טלפונים סלולריים והשירות מה יש לך להגיד בבקשה לטיסה? השימוש בשאר המכשירים האלקטרוניים מותר לאחר ההמראה עם כיבוי השלט להדק חגורות ועד להדלקתו לקראת נחיתה. אנו מודים לכם. מה יש לך לסכם את הטיסה? מאחלים לכם טיסה נעימה. תודה. לטל, מה יש לך לסכם? לא, לא לגעת. תודה. מה יש לך לסכם את הטיסה? כן, אני שומע. יהודה, תשב שנייה לימה, אני מצלם אתכם. תגיד לאבא שכיף מאוד. כן. היה בבא. מה יש לכם לסכם, נו? זה הכל? יהודה, מה יש לך להגיד? יהודה, בוא נשאיר את השיר שלנו. שלום לכם ילדים וילדות, אני יובל המבול. כל היום אני עושה שטויות ולא בכוונה ביך. אפשר לחגור בבקשה? כן. אפשר לחגור בבקשה? יהודה, בוא תחלט עם חגורה. הנה, אתה רואה? אפשר לקפל את המחשב, אני לא יכולה להתקשר. העישון אסור בהחלט בעת השהייה במטוס. לידיעתכם, חדרי השירותים מצוידים בגלאי ישן, והמאפשר לתוכם הן לרחוב ומסכן בטיחות אז אני אסכם. היה שבוע מלא אנרגיות, איתנו מצברים. אפשר להגיד שאני וילדים נהנינו מכל רגע, והכי חשוב לי שהעברנו עוד חג מכל משפחה ושכן ירבו חגים כאלה, והקדוש ברוך הוא עוזר לנו תמיד לשמח ולשמוח, והכי חשוב שיום טיסה נעימה. אנחנו בדרך עכשיו לנתב"ג ואוהבים את כולם. שוב, תודה על הכל ועד החופש הבא.